שלום. היום אני רוצה לגלות לכם איך תכירו את האדם המתאים לכם. ולא רק את האדם המתאים לכם, איך תתחתנו עם האדם המתאים. ואני רוצה שתעשו כדי להגיע לתובנה המדהימה הזאת שהיא קריטית לכל החיים. זאת אומרת, זה מה שאמרתי עכשיו זה משנה חיים, זה גורלי לכל החיים. כדי להגיע לשם תעשו פשוט בדיקה אחת קטנה. תסתכלו על עשרות זוגות שאתם מכירים, איפה שאתם גרים, איפה שפגשתם, איפה שיהיה, ותשאלו, ואני מדבר על אנשים שנשואים 10 שנים ומעלה, ותשאלו את עצמכם, האם הזוג הזה שהם חיים 10 שנים, 15 שנה, 20 שנה, 30 שנה, האם הזוג הזה מתאימים? מה התשובה שתקבלו? התשובה היא שלא. כי אתם תראו הרבה פערים ביניהם. אבל מה? זה שהם חיים ביחד אומר שיש ביניהם הרבה דברים משותפים. תגידו לי כן, אבל אולי יש ביניהם גם חיכוכים שאתה לא יודע ואתה לא רוצה לספר לנו עליהם. דברים שהשתיקה יפה להם. אז אני אגיד לכם, אוקיי, אחוז מסוים מהאוכלוסייה, זה לא מייצג את כולם. וגם שם עובדה שהם ביחד, כלומר יש עדיין יותר דברים משותפים ביניהם מאשר הדברים המפרידים, ואם יעבדו גם על זה, אז לא יהיו דברים מפרידים, ויהיו אדרבה, הדברים המשותפים יעלו למעלה ולמעלה. למסקנה, כשאני בא לחפש את האדם המתאים לי, אני צריך לחפש לא את האדם המתאים לי. אני צריך לחפש את האדם שיש פוטנציאל לבנות איתו או איתה את החיים ביחד. וכאשר אני אתרכז בדבר הזה, אני כבר לא אחפש את האדם הספציפי, כי זה גם מה שמכשיל לי את הדייטים. וזה גם לא נכון, אני יכול למצוא את האדם הספציפי ואחרי החתונה לריב איתו. אלא מה שאני אחפש, אדם שאני יכול לבנות איתו את החיים. אדם שנוכל להמשיך ביחד כל הדרך, ושיש לנו יותר במשותף מאשר מה שחסר לנו. שיש יותר טוב, שיש יותר במשותף, למרות שעדיין חסרים לנו דברים, אנחנו, ככל שהשנים יעברו, מה שמחבר אותנו יעלה למעלה, ומה שמפריד בינינו ילך וירד. וגם אם זה לא בדיוק האדם, נקרא לזה הנשמה התאומה שלי, אבל אני יכול לבנות את החיים, זה יותר חשוב, וזה יותר עוזר לי מאשר להמשיך להתעקע בדייטים לדוגמה. שיהיה לכולנו בהצלחה רבה, אלי גירון, מבית הספר לזוגיות בריקלה.